אני רוצה לקרוא לכם קצת חובת הלבבות, שער הביטחון. המילים שלו מאוד מחזקות. נחזק ביחד. מהם התועלות של אדם שהוא בוטח בהשם? כמו שדיברנו על זה כבר כמה פעמים, בוטח זה מלשון בטוח. בטוח בישועתו של הקדוש ברוך. לא מסתפק בישועה של הקדוש ברוך הוא, אלא בטוח בישועה של הקדוש ברוך הוא. כל דבר שהוא צריך הוא פונה אליו, ולא לדברים אחרים. הבעיה העיקרית בנושא הזה, ישנם אנשים שמאמינים, מאמינים מאוד בקדוש ברוך הוא, אבל הם לא פונים אליו לעזרה. הוא מתפלל בדבקות והכל, אבל הוא לא פונה אליו לעזרה. מה מונע ממנו לפנות לקדוש ברוך הוא? ישנם כמה דברים שמונעים מהאדם לפנות לקדוש ברוך הוא. או בתפילה, או בחשיבה אפילו, בביטחון לקדוש ברוך הוא. בוא נגיד ככה, אדם עכשיו הוא תלמיד חכם גדול, באמת, דבק בקדוש ברוך הוא, בדבקוס, דבקוס, כל הזמן עושה דבקוס. הוא לא מבין איזה סוגיה, יש לו שיעור שהוא רוצה להכין, הוא לא מצליח להכין, הוא לא מצליח להישב פושע ברמב"ם, לא מצליח. מה הוא עושה? פותח עוד ספר, מתייעץ עם עוד תלמיד חכם. מתי הוא פונה לקדוש ברוך הוא? יש אחד שמיד לא מבין, אומר, הוא לא של עולם, אני לא מבין, תעזור לי. יש אחד שעמל, עמל, עמל, הוא לא פונה לקדוש ברוך הוא. ממשיך. אותו דבר בכסף. יש להם הרבה אנשים מראי שמיים, ואין להראות שהם צריכים כסף, הם מנסים לארגן. מתי הם פונים לקדוש ברוך הוא? בשומע תפילה, בבילדין, בתפילה, יש להם אפשרות להתפלל, אז הם מתפללים, אומרים, שמע קולנו, השם אלוקינו. רצון לפניך שתהיה לנו פרנסתנו, שלח לי שאני אוכל לחתן את הילד וכו'. למה הוא לא פונה לקדוש ברוך הוא מיד ברגע הראשון שהוא צריך עזרה? מיד פונה לקדוש ברוך הוא כמו שאבא פונה לילד, כשהילד פונה לאבא שלו. ילד צריך ארטיק, הוא לא נסה להפין כסף. הוא מיד עולה, הוא אומר, אבא אני צריך כסף, תן לי כסף. למה אנחנו לא פונים? אחת הבעיות העיקריות אצלנו, כי אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לעשות משהו. הילד יודע שהוא לא יודע להרוויח כסף, אז ממילא הוא מיד פונה לאבא. אבל אם הילד חושב כבר שהוא כן יודע לארגן כסף, אז למי הוא פונה? הוא קודם כל מנסה לארגן את הכסף בכוחות עצמו. הוא רואה שהוא לא מצליח, אז הוא פונה לאבא. הרב כולו ספם עושה בעיות, חייבים להחליף אותו. כן, מה עשית עכשיו? אתה עשית. יפה. אז חובת הלבבות מתחיל דווקא בדבר הזה. מתחיל בנקודה הזאת, מה גורם לאדם שלא לפתוח בקדוש ברוך הוא? עכשיו, מי שמתבונן בחיים שלו, אתה יודע, אתם יודעים שלא כולם מתבוננים מה קורה איתם בחיים. בחיים. כיסוס שוטף. רץ ורץ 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 ורץ, אף פעם לא מתבונן, מה הקדוש ברוך הוא עושה איתי? למה הוא עשה לי ככה? רוב האנשים לא מתבוננים, נכון או לא? אנשים שואלים שאלות על הקדוש ברוך הוא. למה לא התחתנתי? למה כך? למה כך? למה כך? יש אנשים שואלים אותי למה לא התחתנתי, ואני שומע אותם לפעמים מדברים, אני אומר, איך אתה חושב לך שאתה יכול להתחתן? אני ממש לפעמים מזועזע מאיך שהם מדברים בצורה לא יפה. שאני אומר, אם הוא היה מתחתן, מסכנה אשתו. זה בעיה שיש לכולנו, האמת. אדם שלא רוצה לבדוק מה קורה איתו בחיים. תבדוק, אולי, למה הקדוש ברוך הוא מרמז לך? למשל, אדם שהילד שלו לא עליכם חולה. יש לו חום. לוקח כדור, נותן לו אקמולים, מרגיע אותו. אם צריך, לוקח אותו לרופא. ממשיך הלאה. הוא רוצה לבדוק למה השם הביא לו את זה? עכשיו, מה שמצחיק הוא שהקדוש ברוך הוא מביא על האדם את המכה, כביכול, כדי שאדם יתבונן ויסתכל למה השם הביא לו את זה,
הבן אדם מקבל את המכה, סובל, ולא צריך להסתכל, למה שהם הביא לו את זה? בעצם המטרה העיקרית הייתה כדי לעורר אותו. לעורר את האדם, לתקן מעשה מסוים. לעורר את האדם, אני אתן לכם דוגמה. דוגמה אישית, כן? יש לי שלבים במהלך השנה שאני קצת עייף. עייף מלענות לאנשים. עייף משיעורים. עייף מצורכי ציבור. זה קשה. יש ימים שזה כל היום טלפונים, טלפונים. אנשים באים, אנשים. אני נכנס לכל אל זה רצוף. אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, זה בעיה, זה שאלה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה. אני עייף. אז באופן טבעי אני לא עונה הרבה לטלפונים. אם מבקשים אני לבוא לשיעור למקומות מסוימים, אני אומר, אני מצטער, אני לא יכול. בצורה יפה. אז אני מתחיל להרגיש לא טוב. ואז אני פתאום רואה שהילד לא עליכם לא מרגיש טוב. או בעיות מבעיות שונות. אז אני עוצר וחושב, למה הקדוש ברוך הוא מביא לי את זה? ואז אני מבין, יש לי מכסה של סבל בעולם. לכל אדם יש את זה. יש לי אפשרות לבחור את הסבל ולעזור לאחרים. כמו שאמר דוד המלך, אחטוב החסד רדפוני כל ימי חיי. אני יכול עכשיו להגיד לקדוש ברוך הוא, תשמע, המנת סבל שיש לי, בוא אני אקח לך אותה בטלפונים. אני אענה לאנשים, ויש אנשים נותניקים, וואי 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 וואי. אתם לא מבינים ולא מדמיינים, לפעמים אני שם את זה בספיקר לבן אדם, הוא לא מאמין שהבן אדם הזה, אני עוד ממשיך לדבר איתו. אבל אני עונה לו, ושומע את הצרות שלו. הבנתי מהקדוש ברוך הוא מסר, יש לך מנה שאתה צריך לקבל, תיקח אותה בדרך הטובה, תיקח אותה בשיעורים. גם היום היה לי ניסיונות, עוד שיעור ועוד שיעור, כמה אני יכול? זה קשה, אתה כבר צרוד, אתה רץ, אתה כל היום משיעור לשיעור, משיעור לשיעור. זה גם מעייף, זה גם מתיש גם את הגרון. ואתה אומר לעצמך, ריבונו של עולם, למה אני לוקח את זה על עצמי? ואז אני נזכר שמקודם הקדוש ברוך הוא הביא לי איסורים, הוא הביא לי איסורים כדי שאני אדע, תשמע, אתה באת לעולם לעבוד. באת לעבוד, אתה רוצה לנוח? אין בעיה, אני אביא לך את החבילה שלך במקום אחר. אז פתאום כאבים בבטן, פתאום כאבים בראש, פתאום לא מרגיש טוב, פתאום חלש, פתאום כך, פתאום כך. עצור ותתבונן. התבוננות של אדם בחיים, אני חושב שזה הדבר הנכון ביותר לאדם לעשות. אם אדם לא מתבונן איך השם מוליך אותו, יש פעמים שהאישה, יש לה איזה שבוע שהיא עצבנית. כל אחד נשוי ויודע מה זה. שבוע אחד, פעם ב... קם על צד הפוך, כל דבר מפריע לה, למה ככה ולמה ככה, וזה לא בסדר וזה לא בסדר. ואדם, במקום לעצור ולהתבונן, למה הקדוש ברוך הוא עשה לי אותה עצבנית? מה קרה? הוא צועק על אשתו, הוא כועס עליה. אבל תעצור רגע, תבדוק. אולי הקדוש ברוך הוא הביא לך, מעביר לך איזשהו מסר. תדעו לכם, איסורים שבאים על אדם, איך שאני רואה את פני הדברים, זה ודאי לטובה. אין ספק שזה לטובה. כי את אשר יאהב השם יוכיח. ולפעמים אני רואה אנשים לא דתיים. מה זה נהנים מהחיים? מצליחים בכל מעשה ידיהם. הכל זורם להם. ואני מרחם עליהם. אני לא מקנא בהם לרגע. אף פעם הקדוש ברוך הוא לא דיבר איתם. היום הבת קול שלנו, פעם התנאים והמוראים, בטח ובטח בזמן הנביאים, היו מקבלים בת קול מהקדוש ברוך הוא. אומרים לו, שובו לכם, שובו בנים שובבים, כל מיני בת קול שהייתה יוצאת. היום אין לנו בת קול, יש לנו בת קול אחרת. קוראים לה איסורים. קוראים לה איסורים. אם אדם שומע, בא לו איזה צער מסוים בחיים, והוא לא עוצר ומתבונן על מה ולמה הקדוש ברוך הוא הביא לי את זה, אז הוא מסכן, הוא סובל כפליים. גם סובל את האיסורים, וגם סובל שהוא כמו עיוור בחשיכה, הוא לא יודע לאן הוא הולך. תתבונן, הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בחן, בחן, בחסד, ברווח וברחמים רבים. זו נקודה כל כך חשובה שאמרתי לכם כמה פעמים, יש דברים עיקריים בחיים. יש דברים שהם חשובים, אבל הם לא עיקריים בחיים. אחד מהדברים העיקריים בחיים זה איסורים. כי כל גדולי האומה סבלו באיסורים קשים. כולם, ללא יוצא מן הכלל. רדפו, במיוחד דוד המלך, שהוא בעצם ספר מוסר המהלך שלנו, ספר התהילים. כמה שרות ויסורים באו עליו. הוא מעולם לא פקפק ברצונו של הקדוש ברוך הוא להטיב לו. הוא תמיד ידע שזה לטובה. אז למה קשה לי, ריבונו של עולם? למה קשה לי? למה אתה מקשה עליי?
לפעמים אני מרגיש שאני מדבר עם הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, תן לי קצת כוח, תן לי כוח ללמוד, אני עייף, אני חלש, לא יודע, כאב פה, כואב שם, או זה מפריע לי, או הוא מפריע לי. אני לא מבקש שום דבר בחיים. אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי. זו הבקשה היחידה שיש לי בחיים. רק תן לי לשבת בבית השם. אז למה אתה מביא עליי סרון? למה קשה לי בזה וקשה לי בזה? זו שאלה שפורצת מהלב, לא מהשכל. אבל אחרי שהשכל מתערב, אני יודע בדיוק למה השם מביא את האיסורים. אם זה מצד זה שאני צריך לתקן את עצמי בדבר מסוים. יכול להיות שפגעתי חלילה במישהו. יכול להיות שאני לא מספיק לומד תורה כמו שצריך, והקדוש ברוך הוא אומר לי, כשאני נתתי לך אתה לא לומד, אני אראה לך כמה שתרצה ללמוד ולא תוכל. כי הוא אוהב אותי, לא יכול להיות שהוא עושה משהו לרעתי. גם אדם בביתו, במיוחד בנושא של פרנסה. לפני שבאים לרב לשאול אותו, לא הולך לי וכן הולך לי, תבדוק מה קורה איתך בחיים. משהו לא בסדר. אין כזה דבר שהקדוש ברוך הוא מביא עליך איסורים סתם. הרי אם יש דבר, אתם יודעים שאלו אותי על השואה ושאלו אותי על המדינה, ואתם יודעים, זו תקופה כזו שהרבה אנשים מדברים על הנושא הזה. ועל השואה אמרתי, אני קטן מדי כדי להסביר את השואה, מי יכול בכלל בעולם שלנו להסביר את השואה? אבל דבר אחד אני יכול לצעוק בכל מקום בעולם, שוודאי שזה היה מגיע לנו, וודאי שזה היה לטובה. אין ספק. הסברים, קטונתי. זה שאני לא יודע להסביר, זה לא אומר שזה נכון. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אל אמונה ואין עוול. אין אצל הקדוש ברוך הוא חלילה עוולה. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו במסורה, עושה איתנו במידה, עושה איתנו גם באהבה. רק הבעיה היא שאנחנו לא יודעים לעצור ולהתבונן על מה ולמה הקדוש ברוך הוא מביא לנו את זה. זה אחד מהדברים שנובעים כתוצאה מההכרה שקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. הייתי בשיעור היום בשיקוני, ודיברתי על הנושא הזה של אמונה וביטחון. אחרי השיעור, ודיברתי בהתלהבות, בגלל זה אני קצת עייף גם, דיברתי בהתלהבות וכו', אחרי שהוא בא אליי, אחד אומר לי, יש לי שתי בנות, לא נשואות, אני מסתכל עליו פרצוף, מה זה דואג? אמרתי לו, אבל עכשיו דיברתי לא לדאוג. זה בכלל לא נקלט לאנשים במוח שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם. בן אדם שיודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הוא דואג או לא דואג? הוא לא דואג. אני בידיים טובות. יש קושי, בסדר, אני בידיים טובות, הקושי הזה כמו מנתח, כמו שהחפץ חיים מספר. על אותו אדם שנכנס לניתוח, ורגע לפני שהוא פוקח את העיניים ומסתכל שהמנתח זה אבא שלו. אז הוא נרדם בנחת. אם זה אבא שלי, אני בעיניים טובות. קצת כואב, חתכים כואבים, הוא משחק לנו בכל מיני איברים בתוך הגוף. זה כואב. אבא זה אבא. ואבא עושה לטובה. אבא עושה לטובה. להטמיע את זה בנפש של האדם, להטמיע את זה בנפש של האדם, לוקח הרבה זמן, אבל תדעו לכם, ואני אומר את זה באמת בכל הלב, מישהו אמר לי, שמעתי את השיעור שלך, לא נראה שאתה מכין את השיעור, אתה פשוט מדבר מה שיש לך על הלב. זו אמת. אני לא רוצה להכין שיעור לביטחון. לא רוצה. אני לא רוצה להכין שיעור מוסר. אני צריך לחיות בזה. אם אני לא חי במוסר, אז אני שחקן. אני אביא לכם גמרות עכשיו, אביא לכם אמרות של חז"ל, ואני הולך הביתה, אני שוכח הכל. אז מה הועלתי לעצמי? אז אולי כמה אנשים יתחזקו, אבל אני לא חי במה שאני מדבר. אני רוצה להגיד מה שיש בלב. אם זה לא נמצא אצלנו בלב, זה לא שווה. אם אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, וזה רק בדיבורים, זה לא שווה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הוא רוצה רק את טובתנו. הכל הוא עושה לטובתנו, הכל לטובתנו. לפעמים אני מסתכל על המדינה, השבוע יצא לי לחשוב על זה. יש לי הרבה צער, הרבה צער מזה, ואני מתחיל לחשוב על המדינה. על החושך והאור המעורבבים ביחד. מצד אחד הגענו לארץ ישראל, יש לנו פה שקט. מצד שני, אחינו החילונים שיצאו לתרבות רעה. במיוחד הספרדים, שכולם רובם ככולם היו שומרי תורה ומצוות ויצאו לתרבות רעה. אני נקרע. אני פשוט נקרע. אני רואה בחור תימני, שהוא לא שומר תורה ומצוות, יש לי צביטה בלב. כי אני יודע שבתימן כולם היו שומרי תורה ומצוות. אני רואה מרוקאים, כל הספרדים, ארצות,
ודאי גם האשכנזים, חלילה, אני לא מזלזל, אני רק אומר שאצלנו, אצל הספרדים, זה היה הרבה יותר ברור, הדת הייתה שמורה חזק. היו בודדים, בודדים ממש. סיפר לי מישהו שמיכלב, עולה חדש, עולה לפני 15 שנה מיכלב, 20 שנה מיכלב. אומר לי, שבת ראשונה שהוא הגיע, הוא הגיע לנתניה. הוא ישב אצל אחותו בבית, והוא ראה אנשים מעשנים, הוא אמר לו, מה, גם פה יש ערבים? לא, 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 הוא סיפר לי את זה. הוא לא האמין שיכול להיות שיהודי ישן סיגרה בשבת. הוא לא האמין. סיפר לי את זה גם אחד על אבא שלו, שעלה ממרוקו. שהוא ואח שלו עלו ממרוקו בתור ילדים. הגיע לפה, הגיע שבת, התארח באיזשהו מקום, הוא רואה אנשים מעשנים, הוא אומר, וואי, גם פה יש ערבים, אוי ואבוי. זה לא היה נתפס להם שיהודי יכול לחלל שבת. ולצערנו הרב, אתה מסתכל על המצב עכשיו, אתה רוצה לדמוע. ואני מסתכל על הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה עשית לנו את זה? כביכול, חלילה, כן? הבאת אותנו לארץ המובטחת, נתת לנו נשיקה גדולה בארץ ישראל, אבל מצד שני, האחים שלנו פה נקראו מאבותיהם, נקראו מהמסורת, נקראו מאברהם, יצחק ויעקב. עד שנזכר עוד פעם שהוא אוהב אותנו. אני לא יודע מה החשבון שלו. קטונתי, זה חשבונות גדולים מדי בשבילי. אבל הוא אוהב אותי, ודאי שזה לטובתי. אין לי צל של ספק, אני לא יודע למה. יכול להיות שזה בירור האחרון. כמו שהנביא אומר, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. וזה, אתם יודעים, הפירוש האמיתי זה שממך יצאו ממצרים ממך, לא כמו שכולם מבינים. כולם מבינים, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. לא. הפירוש האמיתי של הפסוק, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. יצאו מאיתכם, ילכו. כן? אני אוהב את החשבונות של הקדוש ברוך הוא, אבל אני דבק בדבר אחד, וזה שיש לי צער בלב. אני דבק בדבר אחד, אני לא יודע מה. אבל אבא אוהב אותנו. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אוהב אותנו אהבה גדולה. וזו נחמה גדולה, תדעו לכם, זה באמת נחמה גדולה, כי לפעמים אין לי על מה להישען. יש דברים שמחריבים לי. כשאדם נפטר, אני שומע על חייל שנהרג, יש לי צער בלב. אבל אני אומר לעצמי, החייל הזה שנהרג על מסירות נפש, על שמירת ארץ ישראל ושמירת אחיו, הרי הוא דומה לגמרא במסכת סנהדרין שאומרת על פפוס וליליינוס, שני האחים האלה, שהגמרא אומרת שם שאין כל בריאה יכולה לעמוד בפניהם. אתם מכירים את הגמרא שאחד מהמוראים מת מוות קליני וחזר להכרה, שאל אותו אבא שלו, מה ראית למעלה? אמר לו, עולם הפוך ראיתי, עליונים למטה ותחתונים למעלה, ראיתי אנשים מאוד מאוד חשובים בעולם הזה ושם הם ממש בשפל המדרגה, אף אחד לא מתייחס אליהם, וראיתי אנשים מאוד מאוד פשוטים בעולם הזה, שהם למעלה, בעולמות העליונים, יש להם כבוד ואדם. אמר לו, עולם ישר ראית, לא עולם הפוך ראית. זו האמת. אמר לו, הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד בפניהם. אין כל בריאה יכולה לעמוד בפניהם. מה הכוונה? שואל את הגמרא, מי זה היה שם? רבי עקיבא? רבי עקיבא היה מהרוגי מלכות? לא, לא. אמרתי, מה, רבי עקיבא, גם בלי קשר להרוגי מלכות, הוא מגיע לעולם הבא. אלא זה הלליוס והפפוס והלליינוס הזה, שני האחים האלה, שהייתה, בצעו יום אחד את הבת של המלך הרוגה, שרצחו אותה. והמלך כמובן על מי תלת האשמה, אתה ראה את זה ביהודים. אמר, זה היהודים עשו. הוציא גזר דין מוות על כל היהודים בארצו. באו שני האחים הצדיקים האלה ואמרו לו, תשמע אדוני המלך, זה אנחנו עשינו. כמובן, תפס אותם והוציא אותם להורים. אז זה אומרת הגמרא, שני אלו, שכביכול מסרו נפש, בעבור עם ישראל, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם בעולם הבא. אז גם הרב עובדיה, ראיתי יש לו תשובה ביבי העומר שמשווה אותם לזה. הוא משווה אותם, את חיילי צבא הגנה לישראל, שהוא משווה אותם לפפוס ולליאנוס האלה. כי בסך הכל זה אותו חשבון. הם מתו על להגן על עם ישראל, וגם החייל הזה שיוצא למלחמה, ונהרג, הוא יצא למלחמה כדי להגן על אחים שלו, על עם ישראל. אז גם הוא נחשב כמו לנו. אז הכאב הצער היחיד שיש לי בעולם הזה, זה שהוא לא זכה לחזור בתשובה שלמה, או שהמשפחה שלו כואבת ודוממת וכו'. אבל בעולם הבא מחכה לו עולם שכולו טוב. נגמר, הצער שלו נגמר. גם בזמן השואה, השואה הנוראה, כן? כשרצחו ושחטו וטבחו בעם ישראל, הצער נגמר בשעת המוות. נגמר. אותם צדיקים, קדושי עליון שנהרגו, הם עלו למעלה, נהנים מזיו השכינה, נגמר להם הצער. אבל לראות אח טועה,
לראות אח טועה שחזר ומאבד את העולם הבא שלו בידיים, זה כאב שאי אפשר להתרפות ממנו בקלות. אין מנחם לה. לראות יהודי טועה, לראות קרוב משפחה שלך, כן? שעוזב את הדרך, חס ושלום. זה כאב שאין לו ריפוי. הריפוי היחיד זה שהקדוש ברוך הוא ירחם עליו. והקדוש ברוך הוא טוב. ותדעו לכם, הגמרא מסכת סנהדרין, בפרק חלק אומרת, יש בזה מוסר השכל גדול מאוד. הגמרא מסכת סנהדרין בפרק חלק אומרת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. שנאמר, ואמר כולם צדיקים, לעולם ירשו הארץ. חוץ ממי שאין לעולם הבא, אז יש שם אפיקורסים, ומי שלא מאמין בתחיית המתים. מי שלא מאמין בתחיית המתים, אין לו חלק לעולם הבא. שואלת הגמרא מניין, מניין לך שאין לו חלק לעולם הבא? הגמרא אומרת, מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו, מידה כנגד מידה. אתה שלא, הוא שלא האמין בתחיית המתים, לא יזכה לקום בתחיית המתים. וכך אומרת שם הגמרא, כל מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. אם אדם חושב על הקדוש ברוך הוא רע, הקדוש ברוך הוא יתנהג איתו ברע. אם אדם חושב שאין עולם הבא, הקדוש ברוך הוא יגיד לו, לך אין עולם הבא. אותו דבר כשאדם חושב שהקדוש ברוך הוא כל הזמן מעניש אותו ורוצה ברעתו, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה חושב ככה, אני אעשה לך רע. את אשר יגורתי בא לי. תראו שזה מסתדר יפה. מה הכוונה את אשר יגורתי בא לי? אם אדם חושב שהקדוש ברוך הוא הולך להקות אותו, אתה חושב שאני רע, אתה חושב שאני רוצה חס ושלום להזיק לך, אתה חושב שאני, שאני רוצה לעשות לך רעה חס ושלום, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה ככה חושב, מידה כנגד מידה, אני באמת אעשה לך ככה. כמו שחלק לעולם הבא אני לא, הוא לא נותן למי שלא מאמין, כך אדם שחושב שהקדוש ברוך הוא רוצה להקות אותו, באותה מידה הקדוש ברוך הוא עושה לו מידה כנגד מידה, הוא באמת מכה אותו. זה מדהים. בדוק ומנושא. יש אנשים שחיים בססון ושמחה. אתן לכם דוגמה. דוגמה קטנה. בא בן אדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, תראו כמה שזה אמיתי. אומר לו, ריבונו של עולם, תעזור לי להיות צדיק גדול. תיזהרו בתפילות שלכם. תיזהרו. כי יש עת רצון והן יכולות להתקבל. הן תמיד מתקבלות, אבל הן יכולות לפעול מיד. מה אני מתכוון, תיזהרו בתפילות? יש בן אדם, אומר ריבונו של עולם, תן לי מידת ענווה. הייתה לי תקופה כזו ששלוש תפילות ביום, כשהבנתי את החשיבות של מידת ענווה, ממש הייתי בדמעות בוכה לקדוש ברוך הוא, תזכה אותי שאני מבטל את הגאווה המסריחה מתוכי. לאהוב כל יהודי, לא להתגאות על אף אחד, לא לחשוב שאני יותר טוב מאף אחד. שלוש תפילות ביום. איזה צרות, איזה קשיים הגיעו לי. ואני לא מצליח להבין מה זה. על מה את הקדוש ברוך הוא זמן הרקע? למה? לא יכולתי ללמוד, קשה מרחם ויציב. יום אחד הבנתי שאתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלום, תעשה אותי צדיק, לפעמים אין דרך אחרת. הבן אדם לא מצליח להבין בדרך נורמלית איך זה להיות צדיק, אז הקדוש ברוך הוא צריך קצת לשחוט אותו עד שהוא מתחיל להיות צדיק בעל כוחו. אתה מתפלל על מידת ענווה. יכול להיות שבלי עניות לא יהיה לך מידת ענווה. שאם יהיה לך כסף לא יהיה לך מידת ענווה. אז הקדוש ברוך הוא חס ושלום, חס ושלום, צריך להביא עניות לאדם כדי לקיים לו את התפילה שהוא ביקש מקודם, שיהיה לו מידת ענווה. כי הוא לא יצליח להיות במידת ענווה בלי העניות של זאת. אם השירות הוא יהיה גאוותן. אז הקדוש ברוך הוא חייב לקחת לו את זה. אתם מבינים? אתם מבינים את הכוח של הדבר הזה? אני בטוח שכל בחורי הישיבות מתפללים להיות צדיקים. יש הרבה שהתפללו להיות כמו הרב עובדיה. פעלתם פעם? אני התפללתי. פעלת פעם להיות כמו הרב עובדיה? איפה הבחורים שמה? פעלת פעם להיות כמו הרב עובדיה? הרב מזגני. התפללת להיות כמו הרב עובדיה? פעלתי במניין של הרב. אם לא התפללתם, אתם בכלל, אתם עייפים בכלל, אתם לא מודעים לעצמכם. תתפלל, מה אכפת לך? תתפלל להיות כמו רב עובדיה.
ולך אני אומר לעצמי, תראה, הרב עובדיה, עליו השלום, איבדנו את המרגלית הנפלאה הזו שהייתה לנו. הרב עובדיה קיבל כל כך הרבה כבוד. מה זה כבוד? הייתי פעם מצדון רמת גן, והוא נכנס, אני עמדתי לידו כשהוא נכנס. היה לי קצת פרוטקציה שם, עמדתי לידו. כשהוא נכנס, אתם יודעים איך הבניין רעד? זה, מה זה חשמל? זה הערצה כזאת מטורפת לבן אדם, הוא פשוט נכנס וכולם עומדים וצורכים ומוחאים כפיים ואתה יודע. והוא נכנס ואומר פסוקי ענווה. הוא נכנס ככה עם הראש שלו למטה, והוא אומר פסוקי ענווה. עכשיו תסתכלו טוב טוב על עצמכם ותגידו. אם אני הייתי במקום הרב עובדיה והאצטדיון היה מלא וצועק, הוא מתחיל עכשיו למחוא כפיים לכולם. האם הייתה עולה גאווה על ליבנו או לא הייתה עולה גאווה על ליבנו? עכשיו, כדי שאנחנו נגיע להיות הרב עובדיה, אנחנו צריכים קודם כל, הקדוש ברוך הוא צריך לעשות לנו כזה טיפול רציני, כדי להכין אותנו שכשיהיה כבוד כזה כמו הרב עובדיה, שמשאר ענוונתנים ופשוטים, כששואלים אותו שאלות מכל העולם כולו, והוא מרגיש את עצמו כעין וכאפס. האם אתה מוכן לזה? רוב הפעמים לא. כדי שאתה תהיה מוכן לזה, מה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות? להתחיל לתת סתירות, לנהם אותך, כדי שתבין את מקומך. וכדי להבין את מקומך לפעמים אין דרך אחרת, רק על ידי חס ושלום צער ואיסורים. אז ממילא כשאתה מתפלל להיות תלמיד חכם, או יש אדם אומר, זו תפילה שמתן מפחד ממנה. מתפלל לקדוש ברוך הוא, יהי רצון מלפניך שתעזור לי לתקן את התיקון שלי בעולם הזה. כשאתה מתפלל, אתה לא יודע מה אתה מתפלל. אתה יורה, אבל אתה לא יודע איפה, במה ירית. כי יכול להיות שהתיקון שלך השם מרחם, זה יכול להיות באיזה מקום השם מרחם ויציל. והקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, הצדיק הזה מתפלל, אני חייב לקיים את הבקשה שלו, אז הוא מנהם אותו כדי לתקן את התיקון שלו. תמיד תוסיפו בחסד ברחמים. היה מותר להגיד לגרום לך נחת רוח, להתפלל דבר כזה? כן, לגרום לך נחת רוח, לא על זה אני מדבר, צדיקים. תתרכזו רגע במה שאני אומר. לא בירכתי, נכון? לא בירכתי. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה וזור. אם אתם רוצים לבדוק את זה, תתפללו עכשיו כמה תפילות תבקשו מידת ענווה. אוקיי? תזכור, תנסה. ואז אתה מגיע הביתה אחרי שאתה מתפלל על מידת ענווה, פתאום אשתך... איפה היית עד עכשיו? למה לא באת? תפסיק ואתה לא... סליחה. טעות. ועוד פעם אתה חוזר, מה קרה לזה? התפילות שלך מתחילות להתקבל. כדי להיות בעל מידת ענווה, אתה צריך להיות מאותם אנשים שלא מחזיקים טיפות עליהם נפשיו. איזה הוא בן העולם הבא, אומרת הגמרא? שפיק עיל, שפיק נפיק, גריס באור הייתה תדירה, ולא מחזיק טיפות עליהם נפשיו. לא מחזיק טיפות עליהם נפשיו. צועקים עליו ואומר, מי אני ומה חיי? מי אני ומה חיי? ואז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, תשמעו, הגיע תפילה מיהודי יקר, יהודי מאוד יקר, שאני מאוד אוהב אותו, ואני רוצה לקיים לו את התפילה, אז קדימה. אז אומרים על אחרי השרת, ריבונו של עולם, הוא קצת רחוק, אנחנו צריכים לנער אותו בשביל להגיע למידת ענווה. אוקיי, מי יכול לנער אותו? אשתו. אז קדימה. ואז היא מתחילה לצעוק עליו, הוא לא מבין. הוא הולך ברחוב, פתאום מישהו מבזה אותו. הוא נוסע בכביש, בא להחנות, פתאום מישהו מקלל אותו. זה חניה שלי! מה הוא צריך לקלל פתאום בדרך כזאת? הוא לא מבין. התשובה היא, הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילות שלך. הוא מתחיל לתקן אותך. רק תעצור ותתבונן. לא צריך לפחד מזה, כי זה ודאי לטובה. אבל אם אדם יתבונן ויראה למה באים עליו איסורים הרבה פעמים, כי הוא שומע את התפילה שלך. תראו, להיות תלמיד חכם, לא עושים קניין. כל מי שמתפלל, אני בטוח שכולכם מתפללים להיות תלמידי חכמים. להיות תלמיד חכם, לא קונים ככה בשוק, הולכים, שמים $5,000 ונהיים תלמידי חכמים. כל תורה שלמדתי באף זה עמל ויגיעה, עמל ויגיעה, לעמול ולעמול ולעמול ולעמול. ולפעמים על הקדוש ברוך הוא רואה שאתה לא עומד, אז הוא מביא אותך בצריך של ייסורים חס ושלום כדי להגיע לזה. והכל לטובתך. הכל לטובתך. חס ושלום שהקדוש ברוך הוא יעשה לך רע. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבה גדולה רק לטובתנו. למה אנחנו לא מבינים מה טוב? כי אנחנו לא עוצרים להתבונן. למה הקדוש ברוך הוא מביא לנו את הדברים האלה? זה יכול להיות בכל דרך בחיים, תדעו לכם. יש בן אדם שקיבל אישה לא טובה, אני לא רוצה להגיד אישה רעה. אישה רעה זה השם מרחם ויציל. אבל גם, אתם מכירים את הסיפור עם, אבא של רב. היה אומר לה, תעשי לי עדשים, הייתה עושה לו אורז. אומר, תעשי לו אורז, עושה לו עדשים. איזה אישה זאת?
איזה אישה לא משוגע הזאת? והרב הלך והפך, אמר לו, לא, בני, אל תהפוך. למה? היא תראה שאתה טעים לי האוכל, היא לא תהנה. כשהיא רואה אותו, לא טעים לו האוכל, היא נהנית. אמרתי לה, ריבונו של עולם, למה לא התגרש ממנה? היום אני מפחד, על פחות מזה מתגרשים. למה אבא של רב לא התגרש ממנה? מה התשובה? הוא רצה את גן עדן. שלושה שלא רואים פני גיהנום, אחד שיש לו אישה רעה, ונחמה גדולה, תדע לך. אני בשיעור, אני יודע, אתה יודע, בשיעור של מבוגרים, אני אומר את הנחמה הזאת, אתה רואה את האנשים מחייכים, מבסוטים. ישר אתה רואה מי שיש לו אישה ככה, הוא מתחיל להתענג. פה אתם עדיין לא מחייכים הרבה, כנראה שברוך השם יש לכם נשים טובות. אבל, אני שואל אתכם שאלה. זה שהקדוש ברוך הוא הביא לו אישה רעה. זה שהקדוש ברוך הוא, מה זה אישה רעה? נודניקית במילים שלנו. למה ככה? למה ככה? למה אתה הולך לככה? למה אתה הולך לזה? למה אתה הולך לזה? למה אתה לא בא מוקדם? למה אתה חוזר ככה? אתה קונה פטרוזיליה, למה לא כוסברה? כוסברה, למה לא פטרוזיליה? זה למה אתה זה? כמו שסיפר לי יום אחד פה צדיק אחד מבני ברק, אשתו רצה פטרוזיליה. עכשיו הוא באמת רצה לשמח אותה. הלך לשוק השומר, אין. הלך לעזרה וזה, אין. הלך לזה, מתחיל נושא מחנות החנות ברבי עקיבא. שיא החום. מחפש לקיים מצוות אשתו לקנות לה פטרוזיליה. היא מתקשרת אליו כשהוא מזיע ומחפש, אומר לו, מה אתה הולך לשחק כל היום? מה אתה לא בא הביתה? אומר, אשתי מחפש לך פטרוזיליה. יש נשים גם כאלה. עכשיו, הבן אדם הזה אומר, ריבונו של עולם, למה הקדוש ברוך הוא הביא לו את זה? אוהב אותו? אוהב אותו. אז למה הביא לו אישה כזאת? התשובה היא מאוד פשוטה. מאוד פשוטה. גם לאישה, כמובן, אני לא יודע, יש שם כמה נשים. אותו דבר, הביא לה בעל קצת מעצבן. למה הביא לה כזה דבר? כי את אשר יאהב, השם יוכיח. דוגמה קטנה אני אתן לכם. דוגמה קטנה. יהודי אחד שבא והרבה זמן לא התחתן, יש לו טרוניות. טרוניות זה טבעי, אני לא אענות אליו חלילה. אני מסכן, קשה לו, הוא לא מתחתן, הוא רוצה להתחתן. מחכה שנה ועוד שנה, והוא מתבגר, והוא רוצה להתחתן, והוא רוצה כבר להקים בית. לא נעים, אתה יודע, יש לו חברים שהם 5-10 שנים פחות ממנו, ויש להם כבר 3-4 ילדים. והוא הולך לבריתות שלהם, והוא הולך לכולם, והוא נשאר רווק, מסכן. תפסתי אותו פעם לשיחה. הוא אומר לי, למה לא מתחתן? למה הקדוש ברוך הוא נותן לי? אתה יודע, אני בדרך כלל הרב מייצג את הקדוש ברוך הוא. אז למי שיש שאלות על הקדוש ברוך הוא, בא לרב, למה אין לי פרנסה? למה אני נמצא איתך בחדרי חדרים, ואני יודע מה אתה עושה מהחדרי חדרים? למה אין לי פרנסה? שאל את עצמך למה אין לך פרנסה? רק הוא לא עושה את החשבון, הוא לא צריך להתבונן. ואז הוא אומר לי, תשמע, אמרתי לו, אני מאמין באמונה שלמה שזה עניין של עבודת המידות. אתה צריך לעבוד על המידות. אני חייב להיות איתו אמיתי. אני לא יכול ללטף אותו, להגיד לו, אני אתפלל עליך, תן 720 שקל, עשה עליך שופרות ברבי יונתן בן עוזיאל, ואתה תתחתן. שקר. הסגולה של רבי יונתן בן עוזיאל היא גדולה, אבל הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו להתחתן בגלל שהוא עושה משהו לא בסדר. הוא צריך לתקן את המעשים שלו. לא סתם הוא נתן לנו להתחתן. הוא אוהב אותו, למה הוא נתן לו להתחתן? למה כולם בגיל 20 מתחתנים וזה לא הצליח? מה קרה? את אשר יאהב השם, יוכיח, הוא רוצה להוכיח אותו, שיחזור בתשובה, יתקן את המעשים שלו. אז אמרתי לו, אתה צריך לעבוד על המידות. ואז הוא קשה לי קושייה עצומה. אני רוצה שאתם תיתנו לי תשובה. אומר לי, כבוד הרב, אני לא מסכים איתך. יש לו חברים מושחתים במידותיהם. מושחתים במידותיהם. סיפר לי יהודי אחד, איך אני רואה את יד השם אצלו, מסכן. הוא היה נשוי לאישה שהייתה שפחה שלו. שפחה, מה זה שפחה? הוא לא היה דתי, הוא חזר בתשובה עם אשתו. הוא אומר שהוא היה רוצה לשבת על הכורסה והשלט היה על השולחן, הוא היה רוצה להעביר ערוצים. הוא לא היה מתכופף לשולחן, היה קורא לאשתו מהמטבח. בואי בואי תביא לי את השלט. שפחה נחרפת, ממש, שפחה עושה רצונו. אישה מצוינת. והמידות שלו, ככל שהיא טובה יותר, המידות שלו רעות יותר. אז הוא שואל אותי שאלה, אומר לי, כבוד הרב, איך אתה אומר לי שאני צריך לעבוד על המידות כדי להתחתן? יש לי חברים מושחתים במידותיהם, שמתנהגים השם ירחם ברמה של בהמתיות, ונשואים לנשים, מה זה נשים טובות? נשים צדקניות, נשים שמוסרות נפש לבעל, לרצות את הבעל שלהם. איך אתה אומר לי שזה עבודת המידות? אני רוצה שאתם תענו לי על התשובה הזאת. בעולם הזה. מה? בעולם הזה? לא. אתה שואל מה שמופיע. לא. כל אחד זה הכיבול שלו. אז לכל מי שנרדם, אני חוזר על השאלה ואני רוצה שאתם תענו לי. הרב אלוני, אני מחכה לתשובה ממך. אתה כבר ענית על זה.
עניתי על זה, שמת לב, לא כולם שמו לב כנראה. אני שואל עוד פעם שאלה. בן אדם עכשיו בא אליי, וזו שאלה שבעזרת השם אתם נמתי אותה מידי חכמים, אתם תצטרכו לענות לבן אדם. בא אליך בן אדם ואומר, אני לא התחתנתי, אני בן 30, בן 34, אני אדבר איתכם על גם בחורים שבאים בגיל 44, 45 שלא התחתנו. ושואלים אותי, למה לא התחתנתי? והתשובה היא, יש הרבה תשובות, זה לא תמיד אותה תשובה, לפעמים בן אדם הוא בררן, הקדוש ברוך הוא הביא לו. אתם מכירים את הסיפור עם הבן אדם שהיה בוטח בקדוש ברוך הוא? הוא אומר, אני הולך עם הקדוש ברוך הוא עד הסוף, בוטח בו ב-100%. הבן אדם היה יום אחד באונייה, והאונייה התחילה לטבוע. הוא אומר, ריבונו של עולם, רק אתה תציל אותי. רק אתה תציל אותי. מגיע לו סירת הצלה ראשונה, הוא אומר, לא, מה פתאום? אני רק קדוש ברוך הוא מציל אותי, אני לא תציל אותי. שולחים לו עכשיו מסע יותר גדול, משהו יותר, לשכנע אותו. לא, שום דבר, רק הקדוש ברוך הוא יציל אותי. ועוד פעם, עוד אחד בא לו, שלח את כולם עד שהוא טבע ומת. עולה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, מה זה, בטחתי בך, למה... הוא אומר לו, משוגע, שלחתי, אני שלחתי לך את האנשים האלה. אני, אתה בטחת בי, בגלל שבטחת בי, שלחת לך 3 פעמים, אתה לא רוצה לקחת. יש אנשים שבוכים שהם לא מתחתנים, הקדוש ברוך הוא מביא להם את זה עד השולחן, לא? זאת היא הרגל שלקח, וזאת היא הזה שלקח, אומר לו, הקדוש ברוך הוא תסתדר לבד. זה בעיה אחרת. אבל אני שואל על אותו בן אדם שבאמת רוצה להתחתן, ולא בררן, והקדוש ברוך הוא לא נותן לו את האישה. ואני אומר לו, ואני בטוח בזה, המידות שלך רעות, אתה כעסן מדי, אתה קפדן מדי, אתה קמצן מדי, יש כאלה גם, קמצן מדי, אתה גאוותן חס ושלום, אתה נותר טינה, אתה לא יודע לוותר, אתה לא יודע להחליק, אתה לא יודע זה. הקדוש ברוך הוא אומר, תתכונן, תהיה מוכן, אני אתן לך אישה. אז הוא טוען טענה, הוא אומר, אני מכיר הרבה אנשים יותר גרועים ממני, וזכו בנשים מצוינות וטובות, שכל הזמן רק מרעיפות על הבעל שלהם. מה התשובה, רבותיי? הכל ורוד, ורוד, אישה מקסימה. הוא רק מגיע הביתה, בעלי, בוא אני אכין לך, בוא אני אעשה לך, בוא זה, אתה יודע, מהחלומות כאלה, זה לא דברים מציאותיים, אבל זה קורה, יש כאלה. לא, יש נשים צדקניות, חד ושלום, אני מצטער. לא, אותו אחד מתפלל לתקן את המידות שלו, עוד לא גמר. אני שואל אותך שאלה, יש מישהו בעולם שיכול להגיד שיש לו מידות טובות? יש מישהו או לא? כן או לא? אין. כי יצר לב האדם, מי שיגיד לך את זה אין לו. מי שיגיד לך יש לי מידות טובות, אתה מכיר את הסיפור עם הרמב״ם והשייח הערבי. באו לרמב״ם, הרמב״ם היה בעמידת ענווה מדהימה. בא אליו יום אחד אמרו לו, תשמע, הוא תמיד היה מחפש ללמוד ענווה מאחרים. אתה יודע, מי שיש לו ענווה, הוא לא יודע שיש לו ענווה, הוא תמיד מחפש להיות אנבנטן. אמרו לו, יש שייח ערבי, ראינו אצלו ענווה שלא אין כדוגמתה בעולם. אמר הרמב״ם, אני רוצה ללכת לראות אותו. בא אליו, התארח אצלו כמה ימים, ענווה מדהימה. שפל רוח, שפל ברך, משהו מדהים. טוב, הרמב״ם היה אצלו כמעט שבוע ימים, בא להיפרד ממנו. אז אומר לו, שהוא נפרד ממנו, הוא היה עמום, איך יכול להיות שאדם בלי תורה יש לו כזו מידת ענווה? ואז בסוף הזה הוא אומר לו, נו, מה אתה אומר על מידת הענווה שלי? ואז הרמב״ם מבין שזה משחק. זה לא בדיוק משחק, אבל עדיין, הוא מחזיק במידת הענווה שלו. אין לנו אדם בעולם, רבותיי היקרים, שאין לו מידות רעות. עכשיו, אנחנו באמת מתפללים, ומי שלא מתפלל על זה, הוא פשוט לא מבין כמה הוא צריך את זה, לרחמי שמיים כדי שנוכל לעבוד על המידות שלנו. כדי שנהיה אנשים אנוונטנים יותר, אנשים אוהבים יותר, אנשים סלחנים יותר, אנשים לא קפדנים. ואנחנו באים לקדוש ברוך הוא מתפלל אל הריבונו של עולם, תעזור לי לעבוד על המידות. אם הוא ייתן לך אישה שכל היום תקרקר סביבך ורק תעשה רצונך, היא רק תעלה לך את הגאווה שלך. היא רק תעלה לך את הגאווה. אז אותו בן אדם שהקדוש ברוך הוא נתן לו אישה... דרך אגב, הבן אדם, אני סיפרתי לכם מקודם, שהקדוש ברוך הוא נתן לו אישה שהייתה, שהוא מספר, האישה הכי טובה בעולם. אין כזה דבר, ככה הוא אומר. אין כזה דבר מבחינת אישה שעושה רצון בעלה כפשוטו, כל מהותה רק לעשות טוב לבעלה. הם חזרו בתשובה שניהם, ואשתו לא עליכם נפטרה מן העולם. ואז התחילו את הנור. ואז התחילה מכונת כביסה שלו. חזר בתשובה. הקדוש ברוך הוא שלח לו אישה אחת, התגרש ממנה.
שלח לו אישה אחרת, שלא תבינו ולא תחלמו מה שאישה הזאת עשתה לו. מררה לו את החיים, אתם אפילו לא יודעים לדמיין, אני לא רוצה להגיד פרטים כי אולי יכירו אותו. אתם לא יכולים אפילו לדמיין בחלומות הכי שחורים מה שהאישה הזאת עשתה לו. עכשיו הבנתי שהוא חזר בתשובה. כשראיתי את אשתו מתחילה לעשות לו צרות ולנער אותו, הבנתי שהקדוש ברוך הוא התחיל לאהוב אותו, כי אדם שיושב ויש לו שלט לידו וקורא לאשתו, הוא גבסטן שאין כמוהו. אתה לא, לא מהכבוד שלך ככה להרים משהו מהשולחן, אתה קורא לאשתך לבוא מהמטבח, אתה לא מתבייש? אז הקדוש ברוך הוא שם לא אהב אותו. מה זה לא אהב אותו? הכוונה היא, נתן לו עונש בעולם הזה, נתן לו אישה כזאת שהוא לא יצטרך לעבוד במילימטר על המידות שלו. אבל ברגע שהוא חזר בתשובה, הוא חזר בתשובה והתחיל להתחזק, אז הקדוש ברוך הוא אמר, אני חייב, הוא בן אדם מתחיל להיות ירא שמיים, אני חייב לעזור לו, לקח לו את אשתו לעולם שכולו טוב. עכשיו הביא לו אישה, תתחיל לעבוד על המידות. הוא בא ככה על החתונה, עכשיו הוא מרגיש כזה קטן, ככה הוא קטן. אבל למה בדרך הקשה? למה צריך בדרך הקשה? היה בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, אני מבין אותך, אני מבין, אני קטן, אנוכי עפר ואפר, מקבל עליי את הגזירת הבורא יתברך, מכבד את אשתי ולא מחזיק טיבות על עיניו של. מה זה לא מחזיק טיבות על עיניו של? לא מחשיב את עצמו יותר טוב מאשתו, לא מחשיב את עצמו יותר טוב מהאחר, לא מחשיב את עצמו שהוא יודע יותר מכולם, שהוא טוב יותר מכולם, אדרבה, מחשיב את עצמו פחות מכולם. זה נקרא לא מחזיק טיבות על עיניו של. אותו יקרים, מה שאני רוצה קצת לתמצת את הדברים שאנחנו מדברים עליהם היום. לתמצת את מה שדיברנו עד עכשיו. קודם כל, אדם שלא מתבונן מה הקדוש ברוך הוא עושה איתו, הוא מפספס את כל המטרה שהוא נמצא בעולם הזה. כי הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, מאהבה גדולה הוא מדבר אלינו. הוא מדבר אלינו, בני אהוביי, נתתי לך, אני נותן לך, תתבונן, שלא תתקלקל. ואם אתם מתפללים להיות צדיקים, אם אתם מתפללים להיות ענוונתנים, אם אתם מייחלים לזה, אל תתפלאו למה הקדוש ברוך הוא עושה דברים שלכאורה קצת קשים. כי לפעמים אנחנו לא מצליחים להבין בדרך אחרת. אמרתי לכם את הסוד הגדול והנורא הזה, רק אני לא בטוח שכולם מבינים את הדבר הזה. לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא איסורים של עוני על בן אדם כדי לעבוד לו על עמידת הענבה שלו, כי עושר יעשה אותו גבטן. הוא משאיר אותו ענוונתן על ידי האיסורים של העוני. ואם אתה תוכיח לקדוש ברוך הוא שגם כשיהיה לך אתה תישאר בעל ענבה, לא תהיה בעיה לקדוש ברוך הוא לתת לך פרנסה. הקדוש ברוך הוא יכול לתת לכם לזכות בלוטו? יכול לתת או לא יכול לתת? גם בלי לוטו, נכון, כל הכבוד. בלי לוטו. יכול לתת את זה לכל אחד מאיתכם. הוא רוצה לתת לכם או לא? הוא אוהב אתכם או לא אוהב אתכם? אז אם הוא יכול לתת ורוצה לתת, למה הוא לא נותן? אבל לא נהיה. אני מבלבל מדי. לא נשכח אותו. זה ברור. אתה כבר הבנת את זה, דיברנו על זה הרבה. תורה אומרת, פן תשכח את השם. אם זה היה ברור, אתה יודע, אם זה ברור לך, אם זה בדור לבן אדם מה שאני אומר עכשיו, אז הוא יוצא מפה ואומר, אני עכשיו עובד רק על מידת הענבה. אתה יודע למה? כי זה שורש של כל הצרות, רוב הצרות בחיים זה מידת הענבה. למה? אדם לפעמים, וזה טבע העולם, אין מה לעשות. שחק כדורגל, ראית פעם אדם שמשחק כדורגל והוא יודע לשחק? היית שחקן כדורגל? אבל שיחקת כדורגל. נגיד, היה לך יום אחד משחק, אשלה, קראת את הרשת. 14. אתה זוכר את זה? 14 פעמים, אני לא יודע מה קרה. את הגולים, 14 פעמים. אבל לא אני. זה שערים קטנים. אתה אמור לשכוח מזה. שלא לך גאווה. אני לא זוכר 14 את הגולים, זה לא יודע. זה עצר של האדם, 14 גולים. אבל יפה שאתה אומר את זה. כל מכה בול. כל מכה בול, יפה. יש ימים כאלה. יש. אתה חוזר הביתה, על השחקן ענית, אני חבל שלא שיחקתי בבית"ר ירושלים. איזה בזבוז, אני הייתי קורע את העולם שם. הייתי זוכה בגביע, הייתי זוכה בזה. זה טבע אדם. טוב, הקדוש ברוך הוא רואה אותו מלמעלה, אומר בוא'נה, בן אדם נהיה שיכור, אני חייב לסדר את העניינים, הוא מתחיל להיות, לעלות לו, מה שנקרא, הגאווה עולה לו. אז הוא אומר, בוא ניתן לו יום יומיים, הוא לא יבין את המסר. נותן לו יום יומיים, הבן אדם לא מבין את המסר, הוא ממשיך ללכת, אני נתתי 14 גולים, בוא נה, תיזהר ממני, נתתי ככה, ואני נתתי ככה.
טוב, אז הקדוש ברוך הוא אומר, נו, צדיק, תעשור בתשובה, מספיק, שטויות, זה גאווה, זה תהיה עם בינתיים. לא, הבן אדם הולך. בונה, מה, אתה לא בוחר אותי? אתה יודע מה זה, אני שתשאול מה נתתי? מה הקדוש ברוך הוא עושה? טיק ברגל, טיק קטן, ואז הוא, אוי, באמת, אני לא שווה כלום. אתמול נתתי 14 גולים, היום אני יכול ללכת בעל הרגל. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא בעצם אוהב אותו. ואומר לו, ילד, תבין, תבין מה הבעיה. הילד לא מבין מה הבעיה, הוא צריך לתת לו סתירה. אותו דבר גם בפרנסה. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לכל בן אדם שלו ככה, סטפה של, של אדומים בכיס, ככה. חבילה, מה שתרצה תקנה, אה? אתה לא אוכל בחדר אוכל יותר, נכון? רק על אוטמן. אני יודע איזה מסעדה אחרת. אמר לו, הבורקסים של יום רביעי, רק קוסקוס אולי. חוץ מהקוסקוס לא נכנס לחדר אוכל. רק מרביס. ככה יש לך סטפה של 200 שקל. למה הקדוש ברוך הוא לא תחכה אלה חבילות בכיס? אתה יודע למה? כי מתחת החבילות בכיס, אתה תתחיל כבר להסמין את החבר'ה, ותתחיל ככה, ותתחיל ככה, ותתחיל לקנות פתאום חולצות של לקוסט עם התנין. אתה מכיר את התנין? יש לכם בישיבה כאלה עם תנינים? איך אתם עונים, אחרי זה צדיק, עזה לטורקיה קנה חולצה עם תנין של לקוסט. הוא אומר לי, נפל לו בכניסה, עד היום הוא מחפש את התנין. יאללה, הוא קנה בטורקיה. הוא רוצה לברוע את טורקיה על התנין שנפל לו. בקיצור, אתה מבין, הוא מתחיל ללכת עם חולצות של התנינים, הוא יודע עם החולצות של האריות והסוסים, וזה אומר הקדוש ברוך הוא, אלא אתה כיסא רחמים נשמה, תשאר לי כיסא רחמים, פשוט, אל תרים את האף, עזוב, תביא את החבילה של 200, תשאיר אותה אצלי, תהיה בריסה לשלום. הבנת צדיק למה לך חבילה של 200? זו אמת, גם בבית, אדם עכשיו שבא, נהיה מיליונר, פתאום הוא רוצה עכשיו, אברך. הוא רוצה עכשיו דקורציה בבית, רוצה וילונות מאיטליה, רוצה שיש מאיטליה, רוצה חלונות מזה, חלונות מזה, וזה ביטול תורה, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? עזוב אותך, קח, תשאיר את הכסף אצלי, תחיה עם החלונות האלה של הקבלן, תהיה בריא, עשה לי שלום. באמת, אני לא צוחק, הרבה דברים בחיים שלנו. עכשיו בן אדם אומר, יאללה, ריבונו של עולם, אתה נותן לי כסף לנסוע לאיזה בית מלון, להשתולל ככה באיזה בית מלון ברומניה. ראיתי פרסום בעיתון, בית מלון ברומניה. קודש קידוש השם, ממש. בית מלון ברומניה, מה לכהן בבית הקברות? מה זה השטויות האלה? וזה פרסום בעיתון קודש, אתה מבין? אתה רואה את הבית מלון בשוויץ? משהו, למה לא מגיע לי לקחת אותנו קצת לשוויץ? הקדוש ברוך הוא יודע את העתידות. הוא רואה אותך מה קורה איתך, נוסע לשוויץ, בשדה תעופה פתאום אתה רואה נשים, רואה זה, הוא אומר, וואי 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 וואי, פתאום מסתכל על אשתו, הוא אומר, איפה נפלתי, מה זה? ואז הוא מתחיל ככה, מגיע לשוויץ, חוזר אחרי זה לבני ברק, אומר, מה זה? מה זה בני ברק? לא, אני רוצה איכות חיים, אני רוצה לעבור לאלעד. אלעד זה עוד סביר, אחרי זה רוצה לעבור לכפר סבא, ואחרי זה גיהנה גיהנה איפה הוא רוצה לעבור. למה? בגלל שראה את שוויץ. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? בואו נשאיר אותך בבני ברק, נשמה. אתה תגיע לגינת משה שם, אתה תרגיש שוויץ, יהיה הכי טוב בעולם. אתה יודע, בני ברק היא ממוצע, הבנות שלי הולכות לגינת משה, הן מרגישות בשוויץ. הן אף פעם לא הן במקומות אחרים. אם אני אקח אותם ליום אחד לשוויץ, הם לא רוצים לחזור לבני ברק, מה זה, איפה הבאת אותנו? אז הקדוש ברוך הוא מרחם עליך, משאיר אותך בארץ. הבנתם מה אתם עושים לשוויץ? כי זה יקלקל אותנו שוויץ. אז הקדוש ברוך הוא אומר, ילד מתוק, זיס עליך, מתוק שלי, תישאר פה כי אני אוהב אותך. אני לא נותן לך שטויות והבלים במוח כי אתה תתקלקל. אבל קחו את הרב שטיינמן, ספר מוסר מעליך, הבית שלו, ספר מוסר מעליך. שיהיה בריא. אתם יודעים כמה מיליונים יש לרב שטיינמן? אין לו איזה בכיס. שאלו פעם את החזוני, שאומרים לו, איך אתה חי בכזה עניות? הוא אומר, יש לי מיליונים, אבל הם לא אצלי בכיס. יש אנשים שומרים עליהם בשבילי. הרב שטיינמן עכשיו רוצה 3 מיליון דולר, הוא מביא 3 מיליון דולר. מביא 3 מיליון דולר. הרב שח עליו השלום, היה לו את רייכמן. רייכמן, הרב שח היה צריך להקים, לא זוכר, תיתן נאמן או משהו, היה צריך $1,000,000, הרים לו טלפון, אמר לו, שום אמר לכם, זין גזין, $1,000,000, רייכמן הביא לו צ'ק $1,000,000. בלי, הוא לא ביקפק, לא שאל למה כבוד הרב, אולי אפשר בהנחה, אולי בתשלומים, כלום, נתן לו צ'ק $1,000,000. הרב שטיינמן יש לו הרבה כסף, המון, הרב קניבסקי גם הרבה, תאמינו לי, באמריקה יש אנשים מטורפים, חכים למוצא פיהם, רק תגיד לי הרב, אני קונה לך, רק תגיד לי. למה הקדוש ברוך הוא הביא אותם למעמד כזה עוצמתי? אתם יודעים? כי הם הגיעו לדרגה שעם המעמד העוצמתי והחזק הזה, הם נשארים פשוטים. הם לא התקלקלו מהכסף הזה. למה אנחנו לא מגיעים למעמד הזה? כי אנחנו נתקלקל מזה. כי אותנו זה יקלקל.
מה אני אומר לכם, רבותי היקרים? אתם יודעים מה אתם צריכים להסיק מסקנה, אבל לא ממה שאמרתי עכשיו? מה המסקנה שצריך ללמוד מזה? שאם אתה רוצה שלא יהיה לך בעיות של פרנסה, או חס ושלום בעיות של מחלות ודברים קשים, פשוט תעבוד על מידת הענווה שלך, וברגע שתעבוד על מידת הענווה ותהיה שפל רוח, גם בלי סתירות ומכות, אז לא יהיה סיבה לקדוש ברוך הוא להביא לנו מכות. ומילא יוכל להביא לנו בזה דברים טובים וישועות ונחמות. אתם מבינים מה שאני אומר, צדיקים שלי? אתם מבינים מה שאני אומר? אני אומר שאדם לפעמים, הקדוש ברוך הוא רוצה את אשר יהב השם יוכיח, כי הוא לא מבין בדרך אחרת. אבל אם אנחנו נראה לקדוש ברוך הוא שגם אם יכבדו אותנו, לא נתגאה. לא נתגאה. אתן לכם דוגמה, מניסיון שאני עמדתי בו הרבה. עד היום אני עומד בו. עד היום, אני יודע שבגלל שלא הייתי מוכן לזה. אני זוכר את עצמי שפעם הייתי הולך, לא היה לי כסף לאכול, הייתי הולך ומבקש, יש לך איזה שיעור לתת לי שאני אלך למסור שיעור? הייתי הולך לא לוויות. אתה יודע, אומרים לי, בוא, יש פה הזכרה של מישהו, בוא תגיד דברי תורה. הייתי הולך להזכרות, שיהיה משהו אוכל בבית. ולא היו נותנים לי שיעורים. משהו מיומן, לא נותנים לי ללמד. הייתי אומר, רק שאני נותן שיעור, תגיד, אתה מכיר מקום שיתנו לי ללמד? לא, אין לי, לא היו נותנים לי שיעורים. ואז ברוך השם התחלתי להתפלל הרבה על לעבוד מידת הענווה, מידת הענווה, מידת הענווה. ואז פתאום התחילו כבר שיעורים, וזה אומר לי, וזה אומר לי, וזה אומר לי, וזה אומר לי. אבל יש עדיין קושי גדול. קושי שעד היום קשה לי להתגבר עליו. אני מתגבר עליו, ברוך השם. אבל זה קשה. אתה נותן שיעור ל-100 איש, 150 איש, 200 איש. כמובן שיש יותר אנשים שהתלהבות, ויש יותר... ואתה נוסע אחרי זה להרצליה לשיעור, אתה מגיע לך 3 אנשים, 4 אנשים. ואתה יודע, יש כאלה, על התחילת השיעור, הרב, מה אתה אומר על יום העצמאות? אתה יכול לתת לנו שיעור על יום העצמאות? תגיד לי, משאר לך בחיים, מה אתה מבלבל את המוח? תן לי לנצור שיעור וללכת, רוצה עכשיו ליום עצמאות. ואז פתאום אתה מרגיש מה זה את הגאווה והענווה, איך היא משחקת בך. הכבוד, כביכול, מה זה? עד לפה נסעתי בשביל 3 אנשים שבקושי מקשיבים לי בשיעור. ואז הבנתי למה הקדוש ברוך הוא נותן את השיעורים. כיוון שזה חס ושלום היה יכול להביא בי גאווה. אדם שיש לו חס ושלום מידות רעות, לא שעכשיו יש לי מידות טובות, אבל אדם שלא עובד על המידות, ופתאום נותנים לו לתת שיעור בפני 100 איש, אתה יודע, הוא עף על עצמו. מה זה עף על עצמו? הוא הולך ואומר חתימות, אתה רוצה שאני אחתום לך? בוא אני אחתום לך. אתה יודע מה אני נתתי? נתתי אתמול שהוא היה לי אחד כזה. הוא אומר לי, הרב, אני נתתי שיעור באינטרנט. אני נתתי שיעור באינטרנט. אתה מבין, עוד מעט הוא היה מחלק נשיקות לעצמו, יעני. תראה, בסדר, נתת. השם זיכה אותך, מה זה, מי אנחנו בכלל? מה אנחנו מחיינו? אתה מבין? אז אתה רוצה להיות רב חשוב? אתה רוצה לזכות הרבים? נכון שאתה רוצה? מה תעשה כדי להיות רב חשוב? תלמד תורה, ודאי. אבל תעבוד על מידת הענווה. כשתעבוד על מידת הענווה, הקדוש ברוך הוא ייתן לך כי הוא יודע שזה לא יקלקל אותך. זה לא יקלקל אותך. ויש רבנים עד היום מחפשים לתת שיעורים. קח את הטלפון שלי, אם יהיה לך מקום למסור שיעור, תקרא לי, אני אבוא. אז אני שואל את עצמי, ריבונו של עולם, למה זה מחפש אחרי שיעורים ובקושי מזמינים אותו, והוא כל הזמן רודפים אחריו, עוד שיעורים ועוד שיעורים, ואין לו זמן כבר, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. מה ההבדל בינינו? זה לא רק זה שהוא מדבר יפה, ממש לא. זה הקדוש ברוך הוא יודע שאם ייתנו לו הרבה שיעורים וייתנו לו כבוד, אחד משלום יתעלה גאווה ליבו. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר לו, לא, תרדוף אתה, תרדוף. והשני, הוא יודע כבר שלא תעלה גאווה ליבו. הוא יודע את מקומו. הוא יודע בדיוק מה הוא שווה. אז זה הקדוש ברוך הוא אומר לו, יאללה, צד, חביבי, צד, תלמד, תזכה את הרבים. תסתכלו על מרן הרב עובדיה. זה יהיה אור, זה נקרא בדרך, מי שאומר, לאורון ילך, לאורון ילך. סתם, אתה מבין? אני קורא לזה חרטטנים קוראים, אני קורא להם. לאורון ילך, שמה לאורון ילך. לאורון ילך, לך תהיה מלדם כמו. מה זה לאורון ילך? לאורון ילך, יש כאלה אומרים, אני רוצה להיות, אז פעם הרב יוסף פרץ אמר לנו, יש כאלה באים, רוצים להיות, אני רוצה להיות כמו מרן הרב עובדיה. אז הוא שאל אותו, תגיד לי, אתה רוצה את הגלימה של הרב עובדיה ואת ה-BMW של הרב עובדיה, או להיות כמו הרב עובדיה באמת? רוב האנשים רוצים את הגלימה שלו ואת הכבוד שלו. אבל תהיה מה, לאורון ילך זה להיות בעל מידת ענווה. שפל רוח, אוהב את הבריות, מזכה את הרבים, רוצה רק טוב. לא ראיתי בימיי אוהב ישראל כמו מרן הרב עובדיה. אוהב ישראל אהבה טהורה. בחיים אני לא אגיע לקרסולי קרסוליו באהבת ישראל שלו. קרסולי קרסוליו. רב יצחק יוסף, שיהיה בריא, שיבדל לחיים טובים וארוכים, הראשון לציון, סיפר שהוא היה צריך לנסוע, אמרו לו לבוא למקסיקו, לחזק קצת הקהילה הספרדית,
לחזק אותם. והוא אמר לרב עובדיה שהוא לא רוצה ללכת, הוא בישיבה שלו, רק פתח את הישיבה חזון עובדיה. מה אמר? אמר לו אבא, תלך. אמר לו, מי יהיה בישיבה? אמר לו, אני אבוא כל יום לישיבה ואני אתן. אני מסתכל על זה היום, אם היה בא אליי מישהו אומר לי עכשיו, תבוא, אני אסע למקסיקו, תבוא תיתן שיעורים בישיבה שלי, למי יש כוח? למי יש אנרגיות לזה? יש לנו גם ככה את העבודה שלנו, את החיים שלנו. מרן, גדול הדור, פאר הדור, אומר לו, תלך, אני אבוא לישיבה שלך, אני אלמד אותם תורה. אני אחזק את הבחורים שלך. עזבת ישראל. ישיבות, ישיבות, ראש שיבה, הרב צמח מזו סיפר. אתם יודעים מה זה? אמר לו הרב, אין לנו כסף. אומר לו, אני אסע לצרפת לאסוף לך כסף. מרן הרב עובדיה לקח מטוס, נסע לצרפת לאסוף כסף לישיבת כיסא רחמים. אתם מבינים איזה אהבת ישראל יש בבן אדם? זה לא יאומן כי יסופר. ולא תגידו לוקח אחוזים, לוקח שום דבר. קודש קודשים נטו, קודש להשם. למענו יתברך נטו. פשוט לא יאומן כי יסופר. זה נקרא לאורון אלך. לאורון אלך זה לא מספר סיפורים עליו. אני אומר את זה לעצמי, ואני באמת, בעוונות הרבים, בדברים האלה קשה לי מאוד. רוצים שיעור, רוצים שיעור פה, תבוא לעשות שם. היו אומרים לי, אני נסוע כסף לאסוף ליבי עומר לנוסע. הייתי נוסע למישהו אחר? מה זה אהבת ישראל? אז אתה רוצה להיות כמו מרן הרב עובדיה? בבקשה. עזוב את הגליבה בצד, עזוב את הרכבי שרד בצד. בוא נתחיל בעבודה אמיתית. בוא נתחיל בענווה. בוא נתחיל באהבת ישראל, שאין כמותה. אין כמותה. כולם מדברים על גדולתו בתורה. ולא מספיק מדברים על גדולתו בתורה. אבל יש דבר שיותר עולה, את עלית על כולנה. אהבת ישראל, בבחינת נשמה כוללת של כל ישראל. וזכינו ברוך השם שאין לנו בדור כזה דבר, תדעו לכם. לצערי הרב אנחנו מתחילים קצת לשכוח. אבל זה טבע העולם שמשתכח מהלב אחרי שנה. אבל את תורתו ואת הנהגתו אנחנו צריכים לשמר בליבנו. וזה אני אומר, תסתכל במידות הטובות שלו ונלמד מהם, ובאמת זאת השם נצליח. אז כשאתה מתפלל להיות מרן הרב עובדיה, אתה שומע? כשאתה מתפלל להיות מרן הרב עובדיה, תיקח בחשבון שאתה תצטרך לרוץ בכל העולם לשיעורים. אתה יודע איזה קשה זה לתת שיעורים? ממקום למקום, ממקום למקום, לוקחים אותו לפה. עכשיו, זה לא רק לתת את השיעור, אתה צריך להכין את השיעור. מה תמכור להם? תמכור להם לוקשים שם? מה תמכור להם? כמה מחיר השוק בעגבניות והחסה? אתה חייב לתת להכין דברי תורה, ולהכין, ואתה צריך גם ללמוד לעצמך, ואתה צריך לקשור תשובות בהלכה, ואתה צריך לעשות עוד דברים. והכל, הכל, הכל למענו יתברך. כמה שאנחנו דור קטן, זכינו בנשמה, אני לא יודע בכמה דורות זכו בנשמה כזאת. זה מראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. עם כל הבלגן שיש בדור שלנו, ועם כל הקשיים, ועם כל הדברים הזה. אבל לנו היה את מרן הרב עובדיה. ואני אומר את זה לא בתור אחד מתלהם. יש כאלה מספרים סיפורי, אתם יודעים, כדי למשוך את הציבור. אני אומר את זה כי אני מדבר מהלב. באמת מהלב. אהבת ישראל, ענווה, הצמדה בתורה. ואת עלית על כולנה. אהבת השם יתברך. אחרי מה שמרן הרב עובדיה עבר בחיים שלו, הוא עבר תלאות. ותמיד הצדיק עליו את הדין, ותמיד לא חס ושלום לא פיקפק אחר הקדוש ברוך הוא, אלא המשיך, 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 כמו שהגמרא אומרת על, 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 על אברהם, יצחק ויעקב, שרצו כמו סוסים לפניי, כמו סוסים רצו לפניי ועבדו אותי. ככה השתבח שמו, זכינו בדור שלנו שיש לנו את מרן הרב עובדיה. נסכם את הדברים, רבותי היקרים. יהודי יקר, דע לך שכל מה שהשם עושה איתך זה לטובה, וגם אם נראה לנו שזה קשה, זה אך ורק לטובה. ולמה? כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבה אינסופית. וכשאנחנו באים סוף היום הביתה, צריכים לעשות חשבון נפש לעצמנו על הדברים הטובים שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, ועל הדברים הרעים שחס ושלום עשה איתנו הקדוש ברוך הוא. ואם זה דברים רעים, אנחנו צריכים לעצור ולהתבונן למה הקדוש ברוך הוא הביא לנו אותם. ואם נתבונן למה הקדוש ברוך הוא הביא אותם, למחרת הדברים הרעים יהיה על מו. כי אמרנו לקדוש ברוך הוא, הבנו את המסר, הבנו את המסר. תסיר מעלינו את הדבר הרע הזה. כי כל המטרה שהקדוש ברוך הוא הביא את הדבר הרע, הייתה כדי שנבין את המסר ונחזור בתשובה. כי כל מה שהשם עושה, זה באמת באמת לטובתנו.
ואחרי שנדע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אז יהיה קל לנו לפתוח עליו. השם ייתן לכם ששון לשמחה, ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם. כל אשר תפנו תשכילו תצליחו לטובה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.